עדה בה היא אוכלת ומחכה לה שם שעות הוא עומד ליד ביתה לפני הדלת ושם ממתינה עד חצות הוא שואל ומטלפן ומשתדל ומתחנן ללא כל תוצאות כי על כל בקשה לקביעת פגישה הוא מקבל את התשובה לא ביום שבת לא לא ביום ראשון לא לא ואל תשאל אותי יותר למה מדוע ביום שני לא לא ביום שלישי אך לא לא אין לי אף רגע זמן במשך השבוע יום רביעי לא לא יום חמישי אך לא לא יום שישי לפני שבת זה כידוע חלילה רק אל תחשוב נא שאיני רוצה אך באמת חביבי אין לי פנאי בחפץ לב כבר הייתי מקדישה שעה אתה יודע מה תלפן אליי אבל עד מאוד אך אין לי אפשרות מה לעשות Thank you.